שלום לכם, איזו זכות להתכנס ולדבר על חנוכה הקרובה. אני מבקש להזכיר את חנוכה בהיבט של חינוך, וחינוך זה היכולת, בעצם זה כמו חונכות, להכניס את עצמי אל המקום שבו אני אוכל באמת לגדול ולהיות בתפקיד הראוי לי. בעצם עבודת החינוך זה להוציא מן הכוח אל הפועל את כל האיכויות שלי. ובשביל שהאיכויות שלי המבורכות יוכלו לצאת מן הכוח אל הפועל, אני צריך לחזק בתוכי את מידת הגבורה. מידת הגבורה זה הדרך שבה אנחנו בונים כלים רוחניים, שבתוכם יוכל להופיע האור. בן אדם שמידת הגבורה אצלו מנוונת, אז יהיה הרבה קושי בלהוציא רעיונות מן הכוח אל הפועל, יהיה אצלו גם הרבה רעיונות שהם נקראים חוכמתו מרובה ממעשיו, יהיה הרבה דיבורים אבל מעט מעשים. והמשמעות של זה, זה לא לתת לו ביקורת, אלא יהיה צער גדול על כך שההתקדמות חסרה, ההתקדמות איננה כפי שהייתה יכולה להיות. וייתכן גם יהיו שם חרדות ופחדים, כי המקום שבו יכול להופיע אור האהבה זה במקום שיש פה גבולות וצמצומים. עכשיו, את המילה גבולות אני מבקש להחליף במילה גבורות. זאת אומרת, הדרך מידת הגבורה, הגבורות יוצרים גבולות. והגבולות יוצרים מרחב שלתוכם יופיע השפע האלוקי. וקליפת יוון בהקשר של השיחה שלנו היא בעצם רוצה להתיר הכל, רוצה לפתוח הכל. נוותר על הגבולות, על התחומים שלנו בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, וגם בתוכי, בין המותר לאסור, בין מה שנכון לי לבין מה שלא נכון לי. והגבורות, אנחנו צריכים לעורר את המידה הזו בשביל שהניסים יוכלו להופיע בחיינו. מי יכולה לומר לי איך מתחילים המילים הראשונות של תפילת על הניסים שתקנו חכמינו לומר בחנוכה ופורים? על הניסים ועל נפלאות ועל המלחמות. אז אם נביא סידור, אנחנו נגלה איפה, תודה רבה, בהשגחה פרטית זה אומר כך, על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות, זה הכל, לא מורכב. זאת אומרת, שעל הניסים זה לא חידוש להזכיר שזה מדובר בענייני חנוכה. ועל הפורקן זה אומר שפרקנו מעלינו את אלו שהציקו לנו. ועל הגבורות זה בעצם הודיה על כך שיכולנו לגלות בתוכנו את אור הגבורה. והגבורה, מידת הגבורה, היום זו תקופה שזו מציאות שהיא די מנוונת, מידת הגבורה. מידת הגבורה הגיעה לניוון, זה ריאקציה לדורות שבהם היו גבולות יתר, זה ריאקציה לדורות שבהם בעיקר הייתה ביקורת, בעיקר הייתה דרישה, בעיקר היה ניסיון להפעיל את האנשים, האנשים לעשות דברים בעולם המעשה, אבל לא היה שם את העידוד, את האהבה, את המילים הטובות. אבל זה לא חשוב כרגע מה הסיבות שגרמו לכך שמידת הגבורה אצל חלקים גדולים מאנשי שלומנו, אנשי שלומנו זה כל מי שחי איתנו ביקום בתקופה הזאת, בכל הארצות ובכל היבשות, הלכה והתנוונה. ולכן העבודה שלנו זה לעורר את הגבורות. והגבורות מאפשרים לנו
ליצור גבולות, וגבולות מאפשרים לאור האהבה ולכל השפע להיכנס בתוכו. במקום שאין גבולות, גם אם תינתן אהבה, היא לא תזין, היא לא תמלא אותנו, היא תהיה מיטיבה באופן מאוד זמני. היכולת של האהבה, היכולת של הנתינה, היכולת של השפע, להזין אותנו זה במקום שבו יש את הגבולות שהן כתוצאה מהגבורות. ובעצם היכולת של החשמונאים לגלות את מידת הגבורה שלהם, זה עצמו גם היה נס, כי לפעמים בן אדם מול כל מיני מאורעות שהוא עבר בחייו, כמו שדוד המלך אומר, נשתה גבורתי. זאת הגבורה שהייתה לי, היא כביכול איננה, היא נעלמה, היא לא בתוקף. ומידת הגבורה היא שייכת בין לנשים ובין לגברים, למרות שהמילה גבר היא מאוד מובהקת שקשורה במידת הגבורה. עכשיו, אני מבקש להזכיר את משולש הגבורה. זה שלושה ביטויים שחז"ל מזכירים בהקשר של גבורה, שדרכם אנחנו יכולים לאמץ דרך ולהופיע את הגבורה בחיים שלנו באופן מעשי. אז יש גבורה מול רגשות של עצבות ודאגה ופחד, שגם שם להתגבר ולאמץ את מידת הביטחון זה קשור בהתגברות מול המחשבות המרידות. ויש גבורה במובן של ליצור איפוק מול הדברים שבא לי. ככל שבן אדם יודע להגיד לא מול דברים, יש הבדל בין דברים שהם באמת חשובים עבורי לבין מה שאנחנו קוראים לזה בלי. בלי זה גם מאוד מקום יפה לתיירות, זה אי באינדונזיה שיש שם חופים מאוד יפים ועצי קוקוס והרסלים. זה אחת האופציות לפרש את המילה בלי, את האי באינדונזיה. אבל כשבן אדם מעמיד גבול מול הבלי, אז גם שם מתפתחת מידת הגבורה, ובעיקר גם במקום שזה לא נוח מול היכולת להתעורר מהשינה, שזאת אומרת שזה לחיות את החיים האמיתיים. אנחנו רואים שגם בתנ״ך וגם רבינו הקדוש ושאר רבותינו הקדושים, שהם מתארים התעוררות רוחנית, הם בעצם מדברים על התעוררות מהשינה. אז גם שם מופיע הביטוי של גבורה להתגבר, ואני עכשיו אזכיר את שלושת הביטויים החז"ליים. על ההשכמה המוקדמת בבוקר, השכמה מוקדמת, ההגדרה אליה, זה לקום יותר מוקדם ממה שאני חייב לקום. זאת אומרת, יש זמן שכל אחד מחשב מה הזמן שהוא צריך לקום, להתארגן, להספיק לעשות את הדברים האחרים ולצאת לעבודה. אבל אין שם זמן לבחירה כלשהי, לקרוא, להתאמל, להתפלל, להתבודד. אז היום יש הגדרה להשכמה מוקדמת. ההשכמה מוקדמת זה מוקדם ממה שאני מוכרח. זאת אומרת שאם החובות שיש לך, או העבודה שאת צריכה להגיע אליה, מתחילה ב-8, ובשביל להגיע בזמן צריכה לקום ב-7, אז השכמה מוקדמת זה לפחות איזה זמן שיאפשר לך לעשות דברים שאת בוחרת. איך חז"ל משתמשים בביטוי הזה? זה מופיע בהלכה, התגבר כארי לעבודת בורו. רואים שמופיע להתגבר, כמו גבורת האריה. וזה לא בכדי שגם התרנגול נקרא גבר. אז אחד האפשרויות לבאר למה הוא נקרא גבר, כי כל העניין שלו זה השכמה מוקדמת. והשכמה מוקדמת זה ההתגברות הכי משמעותית. יש אנשים שזה קל להם, אבל רובה דאלמה בשבילהם, השכמה מוקדמת זה התגברות. זה רוב מי שמתעורר מוקדם לא מצטער על זה. אבל באותו רגע שהוא צריך להתמודד עם זה, זה נראה לו כמו אבילות. איך אתה משווה את הרצון לקום מול הנעימות שקורית כרגע תחת השמיכה? אבל זה ברור שאחרי זה תוך זמן מועד זה מתפוגג, ואנחנו בהודיה עמוקה על כך שהתגברנו. רק מה שאני מנסה להראות במשולש הגבורה,
אלו שלושה ביטויים של חכמינו הקדושים או של הנביאים שמזכירים את הגבורה באיזשהו הקשר, ואנחנו עושים מהם בעצם משולש שדרכו אנחנו יכולים לקבל מודל איך לטפח את מידת הגבורה. אז הראשון אמרנו שזה התגבר כארי לעבודת בורא, שזה קשור להשכמת הבוקר. רבי נתן אמר שבפרק שירה, מי שיצא לו לקרוא את זה לאחרונה, אז יש שם את מה שהתרנגול אומר. יש גם מה שאומר החרגול, גם מה שאומר הטווס. הדבר המעניין שבתרנגול כתוב בקריאה הראשונה מה אומר, בקריאה השנייה מה אומר, בקריאה... התרנגול מקבל שם הכי הרבה כבוד. אז רבי נתן אומר שהשכמה מוקדמת זה לא משהו מוחלט. יש את הכי אידיאל קריאה ראשונה זה בחצות. זה אדם, לא קמת בחצות, יש אשמורת שנייה. לא קמת שנייה, יש אשמורת שלישית. יש שאלות השחר, יש שנייה צחמה. כל הזמן יש עוד אפשרות שעדיין נקום מוקדם. זה הקריאה של התרנגול. אבל לזכור שהשכמה מוקדמת, לאור הקריטריון שהוצע בו, היא מפתחת את מידת הגבורה. מידת הגבורה היא בעצם ההכנת כלי ליציאה לדרך. את מי שרוצה לחוות התקדמות וצמיחה של אמת, לראות באמת את הניסים מתרחשים בימי חייו, זה כמו שעולם אומר, אני יוצא לדרך. עכשיו, הרבה פעמים, אני אזכיר עוד דבר, שרבנו נחמן מדבר על חרדות ופחדים, או כמו שזה קרוי בלכודי מורן, יראות נפולות בתורה קופנון ד', אז הוא אומר, תדע לך, זה בגלל שבן אדם לא עושה חשבון נפש. מה זה בעצם? הוא לא עושה חשבון נפש ואין לו את העירה הרגילה. מידת העירה מצריכה בעצם עמידה בגבולות. בן אדם לא רוצה להתעסק עם מידת העירה, כי המשמעות של זה, יש דברים שכן לעשות ויש דברים שלא לעשות. על התוצאה היא, כשאין עירה, יש חרדות. זאת אומרת, כי הנפש אין לה על מי לסמוך, עולים הפחדים הנמוכים ו... כשבן אדם מעלה את מידת העירה לשורשה, זה בעצם להתחיל להחזיר את הגבולות אל חייו. ואנחנו פה משחקים עם המילים גבורות וגבולות. זאת אומרת שעיקר עניין זה לעורר את הגבורות. להתגבר. אז יש להתגבר על השינה המוקדמת. עוד מה יש לנו להתגבר? להתגבר על תאוות אפילו פשוטות, לאו דווקא דברים בצורך התרגול הרוחני, שזה נאמר. איזה הוא גיבור, כובש את יצרו. אז גם פה אנחנו רואים שזה גבורה שמפתחים אותה מול ענייני הבעלים. וזה דבר שמש לקחת את זה כתרגולים קטנים, וכל פעם שאני מתגבר, לתת לעצמי עידוד כמו לילד קטן. לא במובן הנמוך, איזה יופי. כי בכלל, אומרים שאחד הדברים שעובדים בחינוך ילדים, ואנחנו מדברים על חנוכה, על חינוך, וחינוך ילדים זה גם אנחנו, שאנחנו רוצים לצאת לדרך חדשה, זה מצד אחד להציב מטרה, זאת אומרת לעורר את הילד לפעולה, לעורר אותו לעשייה, מצד שני לתת עידוד, ממש, אבל עידוד לא מן השפה לחוץ, באמת להתפעל אבל באופן פנימי. הרבה אנשים שהם, לא מסוגלים לקבל שום מרות ושום גבולות, זה ממקום שבו היה גבולות יתר בחייהם, מהורים קפדניים, ולא היה גבולות יתר, אבל בלי שום עידוד, בלי שום מילים טובות, בלי שום מילות הוקרה, בלי שום מילים של אור, רק גבולות וגבולות, ואז נוצרה הריאקציה. כל תרבות שנות ה-60 זה ריאקציה לגבולות יתר, אבל היא לא באמת בנתה משהו. אנשים אולי כמה שנים היו חגיגות, אבל תחפשו היום את האנשים האלו. אנחנו יודעים שמה שקובע את אושרו של בן אדם, זה מה שנקרא ותשחק ליום אחרון. האם החיים עובדים בהתפתחות ליניארית, שכל שנה שעוברת הגזע מתאבא, כל שנה שעוברת השמחה עולה. ויש הרבה אנשים בוגרי שנות ה-60, אני אומר על פי מה שמשך, כי באמת אני לא מכיר, יכול להיות שתביאו לי אנשים ותגידו לי שהם מאושרים עד היום, ואז אני אקוד קידה בפניהם. אבל אפשר להניח שנוצרו משברים מהחוויות הללו, שהם לא הזינו, האהבה החופשית הזו, במקום שלא היה גבורות וגבולות, זה לא מזין, זאת אומרת, זה קיים, זה נמצא, יש לזה איזשהו טעם ערב לרגע, אבל זה לא בונה את הנפש. ולכן,
אז אני אומר, יש ילדים שטעמו רק גבולות יתר, ואז הם מועסים בזה לגמרי. גבולות יתר שלא היה בהן מילים טובות, לא היה בהן ימין מקרבת. שמאל דוחה זה היכולת להגיד לא. שמאל דוחה זה היכולת להתגבר. לעולם תהיה שמאל דוחה. דוחה זה המקומות שבהם אני אומר לא, ממקום של התגברות. בא לי על זה, אבל אני... וימין מקרבת. ימין מקרבת זה ממש להקרין אהבה, זה מילות שבח, זה מילות עידוד. אם יש רק שמאל דוחה, אז באדם ירצה לדחות את השמאל לגמרי, הוא ימוד בכל. אבל התוצאה היא שהוא לא התפתח. בן אדם שמרד בגבולות, בן אדם שמרד בדרך שבה היה רק גבולות, הוא מרד, כי זה הוא היה חייב את זה בשביל הריאקציה מול מקומות שקפו עליו את דעתו, אבל הוא לא זכה להתפתח, הוא לא זכה להתקדם, כי באמת אי אפשר להתקדם בלי שבונים את הכלים. ואז נוצרת חוויה הפוכה, שזה היעדר גבולות לגמרי, אבל שניהם יוצרים את המצב של חוסר ביטחון, ולכן העבודה היא, זה מצד אחד שמאל דוחה וימין מקרבת, זה לומר לעצמנו מילים טובות. ואפשר לעשות זה גם בדרך של תפילה, ריבונו של עולם, כל כך שמח שנתת לי את הכוח לקום 5 דקות מוקדם, אני כל כך שמח שנתת לי את הכוח כמה דקות פחות בטלפון, אני כל כך שמח שנתת לי את היכולת לתת צדקה לעני יותר ממה שחשבתי לתת לו. לתת לעצמי את העידוד הזה, לתת לעצמי את ההוקרה הזאת, לא במובן של אגו, אלא במובן להכיר בערך הרוחני הזה של מילים טובות, לראות בעצמי איך אני ביחד בונה את שני הכלים הללו במקביל. יש אנשים שדיבור כזה יכול לעורר אצלם התנגדות, יש אנשים שדיבור כזה יכול יעזב אותך מרעיונות כאלו. זאת אומרת, אני מוכן להשתמש בהם מול הילדים הקטנים שלי, או מול מטופלים שלי, לא יודע את כל התמודד, אבל לא בעבודה מולנו. אבל זה עניין של, גם כן של על הניסים, ועל הפורקן, ועל הגבורות, זה השם של השיעור. לא נגיד רק על הניסים, על הפורקן, ועל הגבורות, ועל הגבולות. שאנחנו בונים מחדש. עכשיו, בעבודה הזאת, שמתמידים בה, אנחנו מגלים, שאפשר להתחיל גם לעבוד על ביטחון, ואדם יכול לפתור חרדות שורשיות שמלווים אותו ממש משנים רבות. פה אני מגיע לעניין השלישי, הזכרנו את משולש הגבורה, ורק 2 ביטויים הזכרנו. מה היה הביטוי הראשון שהזכרנו? התגבר כארי לעבודת בורו. זה חשוב שזה מדובר על השכמה המוקדמת, זה הלכה הראשונה שולחן עורך. הביטוי השני שהזכרנו מחזל, איזו גיבור, כל פעם שאני כובש את היצר, שזה בדברים קטנים, לא בדברים דרמטיים, השריר של הגבורה גדל. והצלע השלישית זה ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, היה השם יבטחו. זאת אומרת, לבטוח זה גם מצריך גבורה, כי האינסטינקט רוצה לפחד, האינסטינקט רוצה לדאוג. בשביל להשתמש במידת הביטחון, אני צריך להתגבר על משהו. ומה שאני מנסה לומר, שהמשולש הזה זה אחד מזין את השני. השכמה בבוקר נותנת לי קצת יותר כוח להתגבר על יצרי. להתגבר על יצרי נותנת לי קצת יותר כוח להתגבר על הרגשות ועל הפחדים ולפתוח בהשם. זה צריך לבחור בזה לפתוח. ברוך הגבר, זה נשמע בתרגום שטחי, אם רוצים לפרש את זה פירוש, זה גבע, זה כאילו כינוי לאיש, ברוך האיש שבוטח בשם. סך הכל זה פירוש, זה הבנה פשוטה של, על אם רוצים לדייק, זה ברוך מי שמתגבר ובורח, ובוטח בשם. זאת אומרת, הנטייה הטבעית שלו זה ליפול לדיכאון, הנטייה הטבעית שלו זה ליפול לדאגה. אבל הבשורה שבמהלך הזה, שמשולש הגבורה מזין את עצמו, אני יכול להתחיל מאיפה שנוח לי, מאיפה שקל לי, כל דבר קטן, אז יש התגברות על רגשות, שזה ברוך הגבר שיבטח בהשם, יש התגברות על תאוות, זה
גיבור הכובש את יצרו, ויש התגברות על שינה, שזה אנחנו יודעים מחדש, שזה ממש סמל לניתוק מהחיים, השינה. התגבר כאב. וכל זה מאפשר לנו לקבל את אור החנוכה, כי באמת אפשר לדבר על זה כל השנה. זה מסוג הדברים לכל כך בסיסים, סוף סוף זה שיעור הכנה לחנוכה. שיעור הכנה לחנוכה. וזה גם הפתיחה על הניסים, ועל הקורבן, ועל הגבורות. ועל הגבורות שמצאתי את הכוח למשוך אור אל חיי. למשוך אור אל חיי זה בעצם להתחיל לעשות דרך, להציב מטרות קטנות, להציב עשייה קטנה. כמו למשל, אפילו ההתבודדות היומיומית, שזה גם כן מצריך גבורות, כי לולי שאני יוצר את המסגרת הזו, אני יכול להיות שהיא לא תגיע לעולם. הלל אמר, אל תאמר לכשאפנה שני, שמה לא יפנה. עכשיו, האמירה הזו היא מאוד מעניינת, כי בדרך כלל אנחנו יודעים שבתורת הנפש, בשביל להשתנות צריך אמירות חיוביות ולא אמירות על דרך השלילה, אל תאמר. ולילל, בכלל כדאי לדעת, הוא מספר לנו את סיפור חייו. כל האמירות של הלל אפשר לדרוש אותן כאמירות אוטוביוגרפיות, שמספר על חייו. אז הוא אומר, אני ראיתי מחיי שהייתה תקופה כנראה שחיכיתי שיהיה לי איזה פנאי ואז אני אוכל לשנות. לשנות זה גם מלשון להשתנות וגם לשנן משניות, זה שני הדברים. וראיתי שהזמן עובר ולא מתפנה שום זמן, ההפך, התרדות הולכות ומתפתחות. אז הוא אומר, מה גיליתי, מה עשת? אל תאמר לכשאפנה שני, כי זה לא יקרה. ואז מה הנזק? יכול להיות שבחיים לא תשתנה. ופה מסתיימת האמירה. אז אם, אנחנו צריכים להמשיך, יש לנו שיעורי בית. עכשיו בוא נגיד את זה על דרך החיוב. אם אל תאמר כשאפנה שני, אז מה כן לעשות? שני ותתפנה. זאת אומרת, תעשה את הפעולה, תעשה את הדבר שבו אתה מעוניין, ותגלה שנוצר מרחב מסביב, תגלה שנוצר זמן עבור העניין הזה. וכל זה נאמר בעניין של חנוכה, שלמה זה נקרא? חנוכה נקרא גם במובן של חנוך חפאי, שחנו מלשון חנייה בהפסקת הלחימה שהייתה בחפה בכסלב, אבל זה גם מלשון חנוכת המזבח. עכשיו, מה זה חנוכת המזבח? שכמו שאומרים חנוכת הבית, חנוכת הבית מדרש, מה זה חנוכה? שהעסק מתחיל לממש את הייעוד שלו. הבית, מה זה חנוכת הבית? בנו מבנה, אבל יש לו איזה ייעוד. אז חנוכת הבית שהוא מתחיל להיכנס למימוש ייעודו. אז אותו דבר, חנוכה זה זמן בשבילנו התחלות של לעשות לעצמנו חנוכה וחינוך, במובן לעשות התחלה שבה אני יכול להיכנס לייעוד שלי, יכול להיכנס לגדולה שלי, לברכה שלי. הקדוש ברוך הוא נתן לנו בעצם כזו מתנת חיים, כזו בשורה, כזה נר להאיר. והנר הזה מבקש שנכיר בו, הנר הזה מבקש להיראות, הנר הזה מבקש להישמע. עכשיו, החסד הגדול שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, שהייתה מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, איך חוגגים את חנוכה? בית שמאי אמרו, פוחת והולך, אתה מתחיל מ-8 נרות ומעלה. בית הלל אמרו, מוסיף והולך. עכשיו, מוסיף והולך, אפשר לראות את זה שזה בלי מאמץ. כשאתה מדליק נר אחד, זה בעצם זה להתחיל לראות איפה כבר הנקודות שראיתי בהן ברכה, איפה הנקודות שראיתי בהן התקדמות. אפשר להדליק נר אחד, זה אומר לעשות מה שאני יכול כרגע, מה שבאפשרותי. אספר לכם בדיחה על מה שיכול לעשות כרגע, מה שבאפשרותי. מספרים על איזה אחד שעומד על שפת ים המלח עם חכה. בא לדוג בים המלח. ואיזה חוף עין גדי עם חכה גדולה. עובר שם איזה תייר, אומר לו, מה אתה לא יודע שלא דגים פה? זה ים המוות, אין פה דגים. אומר, אני לא יודע, אני יודע שהמצב בבית קשה.
היא אמרה לי, תיאורטי מחכה לים המלח, עד הערב אתה לא חוזר הביתה. היה רואה אותו, אומר, מסכן, ככה סובר, הוציא $100, אמר לו, כך שיהיה לך. הוא בא ללכת לתייר. היא באה ללכת לתייר, אז הוא פונה אליו, הוא אומר, תגיד, בשעות שאתה עומד פה, תפסת משהו? אז הוא אומר לו, מאז הבוקר אתה השלישי. אבל אני רוצה לקחת את זה בהקשר של, הוא עושה מה שיכול, הוא דג, הוא בא עם החכה. עכשיו, מי שיעבוד עם העניין הזה, יראה הרבה ברכה. אין זמן להתחיל במה שנקרא בחינוך העצמי הזה. שוב, חינוך העצמי זה לא אילוף. החינוך זה הכוונה היא לעשות את הפעולות שבהן תתגלה גדולתי. גדולתי לא במובן של גאווה. של ברכת השם שתמונה בי וצריכה לפרוח. שתתגלה שליחותי, שתתגלה... והייתי בתורה סמכבב, שאבנו אומר, שאם בן אדם, מביא גמרא שאומרת, שאם בן אדם רצה לעשות מצווה, ונאנס ולא עשה, אומר עליו הכתוב, כאילו עשה. אומר אבנו, זה מנחם את רק מי שרוצה לצאת לידי חובת כאילו. אומר, זה בסדר, זה מנחם, אבל מה לעשות מי שבאמת רוצה את הדבר בעצמו? לפי מה הדברים אמורים? לכל אחד, יש בן אדם, זה לא רק לגבי מצוות התורה, תרי"ג מצוות. יש בן אדם שהוא מסביר למה הוא לא בפריחה של חייו. למה הוא לא מוציא את כל הברכה שהשם נתן לו מן הכוח לפועל. הוא מסביר לנו בטוב טעם ודעת שהוא נפגע בילדותו, או שעשו לו כך וכך. ואנחנו שומעים את זה, ומשתכנעים שהוא צודק, זה אונס, מה שנקרא אונס זה כוחות חזקים ממנו פעלו עליו, ורצה לעשות מצווה, רצה להיות אמת, ולא, ונאנס ולא עשה, סיפור חייו היה שלא התאפשר לו לעשות את זה, כאילו עשה, יבוא לגן עדן, יגידו לו, אתה צודק, באמת בדקנו, והסיפור הכואב שלך, באמת נכון. אבל מה... למה אתם קטנות? בוא נדבר על רגש. שבן אדם אומר, נפגעתי בילדותי מבחינה רגשית, וזו הסיבה שאני לא במשת יהודי, יהודי בעולם, את הברכה שלי, ויבוא יום והוא יגידו לו, אתה צודק, אתה רוצה נכון. אבל שימו לב מה רבנו אומר על זה. הוא אומר כך, כי אין לאדם לפתור את עצמו ולמצוא לעצמו תירוץ. על ידי המניעה. לומר, זה בתורה סמכבב, במהדורה שלפניכם בעמוד פי ד', לומר שהוא חפץ לעשות אותו הדבר, רק שאי אפשר לו מחמת המניעה והאונס. ועל כן יהיה נחשב לו כאילו עשה. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, עכשיו לעשות מצווה, ופה זה הציטוט הכי חשוב, ונאנס ולא עשה, כאילו עשה, כי באמת, בוודאי כשיש לו אונס, נחשב כאילו עשה, כמו שאמרו רבותינו זכרונה לברכה. תראו על מה אני לוקח את זה. הרבה נאמרתי גם על מצווה, אמנם תעדיף חנוכיה, נתקע בדרך כלל, חנוכיה רצה בכל לב, כי לא עשה את זה. אני עכשיו אומר את זה לגבי סיפור החיים. בן אדם, שואלים אותו, או ישאלו אותו, למה לא הגעת לגדולתך? הוא יספר את הסיפור שלו. ונגיד אתה צודק, עם סיפור כואב כמו שלך, אתה פטור מבאמת אתה קורבן, באמת נפגעת. זה נחשב כאילו עשית. עכשיו תראו מה אומר רבנו. אבל כל זה נאמר על מי שרוצה לצאת בזה, אתה יוצא בזה. יוצא בה כאילו. כי מה לא לעשות? כי יש לו אונס. רק מי שאינו רוצה לצאת, רק שהוא רוצה המצווה בעצמה, נקרא לזה מי שרוצה את הלב הפתוח בעצמו. מי שרוצה את הלב האוהב בעצמו,
מי שרוצה את שמחת החיים בעצמה, לכל זה אני קורא מצווה, רק שהוא רוצה המצווה בעצמה, או הדבר שבקדושה שרוצה לעשות. חיים מלאים, חיים יצירתיים, חיים לב פתוח. הוא חפץ בדבר בעצמו, אם כן, מה מועיל לו, מה שמקילים לו, שנחשב כאילו השער, כי אינו מקרר דעתו כלל בזה, כי הוא טעה וחפץ, הוא מתגעגע לעשות המצווה בעצמה, ולא לצאת עם הכאילו שנחשב כאילו השער. רבנו יכולים להיות תירוצים טובים, והלכתית, טכנית, שמימית, הם בתקן. אבל זה מספק אותך? רק רבנו יכול להביא למטרות נפלאות כאלה. זה מספק אותך? אומר, אל תקנה את התירוץ. אתה יכול לקבל תעודה חתומה מפי מומחה ב... שבאמת אתה פטור, כשנחשב כאילו עשה, כתקורמה. כי באמת ראוי לאיש ישראלי שיגמור חפצו ורצונו בכל דבר שבקדושה. ופה אני מקווה שזה מסתדר לכם טוב, שכל דבר שבקדושה, לב פתוח ואוהב זה דבר שבקדושה. חיים יצירתיים זה דבר שבקדושה. נוכחות, שמחה זה דבר שבקדושה. מכוח אל הפעל. מרווהזי. כשחושק מאוד באמת, ואינו מקרר דעתו כלל במה שנחשב עליו כאילו עשה, אז בוודאי יגמור הדבר ויוצא מכוח ולפועל, וישבר ויבטל כל המניות ועושים, כי הם לא באו רק בשביל החשק. עכשיו, זו מילה יפה, חשק. בעצם חשק זה רצון. אבל מה אני שומע שרבנו משתמש במילה חשק? חשק זה משהו שאני רוצה, שיש לי חיבור רגשי אליו. רצון זה משהו ש... משהו שהוא נכון, משהו שהוא ראוי. אבל חשק זה לרצות פלוס הלב. זה לא בכך שזה ככה בשפה העברית, זה הניסיון שלי להוציא תובנה מזה שרבי מדבר על חשק. אנחנו מכירים חשק כביכול מהעולם הארצי חשק. כביכול לא שמענו הרבה בבית המדרש את הביטוי חשק, אומר רבנו לא, לא. אני רוצה שאתה תתקדם, תעשה פריצת דרך, לא עם רצון. רצון זה דבר חשוב. אבל היום על מה הוא מדבר? על חשק. כי כל המניס, כי הם לא באו רק של החשק, וכשיש לו החשק, הראו לו טוב, נעקפי גודל מעלת הנחשק, אזי, מילא נתבטל, האונס והמניע קנה. ופה הוא אומר שכל זה קשור גם בדיבור, בהתבודדות, וזה בחינת הארד מצרים, האנוש על פי הדיבור. שבני עשר ירדו למצרים, כי הדיבור היה אנוש, לא הוצאנו אותו מן הכוח לפועל, לא נתנו לו ביטוי. אומר רבנו, תדברו את החשק שלכם, תדברו, את הגעגוע שלכם, ובעיקר לבנות את הגבורות, לבנות את הגבולות, כי אם אתם תבנו את זה, אתם תראו שמיום ליום, על ידי משולש הגבורה, ההשכמה המוקדמת, ההימנעות מתאוות, ההתגברות על רגשות, כל פעם בקטנה, אבל לפחות שזה, זה עושה לנו סדר, זה בסך הכל שלושה קטגוריות שבהם אני מתרגל את ההתגברות, תראו שנבנים כל, כלים כל כך יפים, ובן אדם שרואה הצלחות, זה, מה זה עוזר לו? זה נותן לו ביטחון שהוא יכול עוד. ילד שחווה הצלחה במשהו, יתמודד עם נושא, עם אתגר יותר מורכב. אבל תבנו, מידת הגבורה היא מכינה את הכלים להיות איש מצליח. מידת הגבורה, כמו יוסף, הוא משתמש במידת הגבורה לאיפה שזה לא מתאים. היכולת, מידת הגבורה יש בה פעמים יכולת להגיד כן או להסתער קדימה, אבל... באותה מידה, מידת הגבורת לפעמים לסגת ולהימנע ממה שלא צריך. אז אנחנו בעצם מדליקים את שמונת הנרות, שמתחילים לנר אחד, נר אחד בסך הכל. ואז אנחנו מגלים שדברים שהתייאשנו מהם לגמרי, שהם אפשריים, ממיצר שהיה כל כך חזק בתחילת הדרך, לפתע אנחנו מגלים שיש לנו הרבה מה להודות ולספר בסעודת ההודיה על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל הגבולות. שכוייך.